שלום, שמי אייזי כץ, ואני מתנדב באיחוד הצלה מעל 10 שנים. הייחודיות שלנו שאנחנו באים מהקהילה. יש לנו כ-3,000 מתנדבים שפרוסים תמיד וזמינים לכולם ובחינם. בעזרת אופנולנסים וטכנולוגיה מתקדמת, אנחנו מגיעים לרוב תוך פחות מ3 דקות. כ-25,000 איש בישראל עוברים דום לב בכל שנה. זה יכול לקרות לכל אחד ובכל מקום. בדום לב מפסיקה הספקת הדם למוח, תאי המוח מתחילים למות בתוך דקות ספורות והנזק הוא בלתי הפיך. ברוב המקרים, מה שיכול להציל אדם במצב זה, זה מכשיר הדפיברילטור. כיום, רק לשליש מהמתנדבים יש דפיברילטורים. גם בתגובה מהירה ובהחייה ללא דפיברילטור, ישנם סיכויים של אחוזים בודדים להישרדות. עם דפיברילטור, הסיכוי להישרדות מזנק בעשרות אחוזים, וזה עושה את ההבדל בין חיים למוות. המטרה של קמפיין להחזיר את פעימות הלב הוא לצייד את רוב המתנדבים בארגון במכשיר דפיברילטור, כך שבכל מקרה לבבי יהיה לפחות כונן אחד עם מכשיר כזה. להחזיר את פעימות הלב הוא קמפיין של הכל או כלום. ומטרתנו להשיג $1,000,000, והשעון מתקתק, יש לנו רק עד סוף שנת 2015. זו הזדמנות מיוחדת מאוד. על כל שקל אחד שאתם תתרמו, התורמים של איחוד הצלה יוסיפו 3 שקלים. זו הזדמנות נדירה להצלת חיים, בכך שנוכל לסייע לאותם חולים לחזור לחיים תקינים ולשוב למשפחתם ולילדיהם. זכרו, כל המציל נפש אחת, כאילו קיים עולם מלא. תרמו לקמפיין, שתפו את חבריכם, ובזכותכם נציל עוד הרבה חיים.